We are here on Avraham Stern Street in Kiryat Yovel in Jerusalem. It's one of the poorest and roughest neighborhoods in the city. I have a team of volunteers behind me who have come to do renovations and painting, and then we're going to be bringing in new furniture to the two places to bring new life, to bring new hope, and to encourage them. We're a group from different countries all over the world, and we've come together in Israel to help the nation. And we're doing this with the Joseph Project. So we're helping out just in different places that need. Also learning Hebrew, and it's life-changing, and you get to meet the Israelis. קודם כל, מה שאתם עושים היום זה לא מובן מאליו, זה עזרה ברמה הכי גבוהה שיש, ואני הכי מודה לכם בעולם ותודה רבה על הכל. בקשר לסיפור של המשפחה, אבא היה עובד תמיד, אמא לא עובדת, והוא צריך לפרנס 5 ילדים, ועוד את הבית ולדאוג לכולם, והוא נפטר לפני 8 חודשים, והכל נפל עליי ועל אחותי התאומה. אז פתאום אין כסף, בהתחלה לא עבדנו, עוד לא הכרנו שאבא נפטר, זה היה קשה, כל המצב קשה. ונועם בא, ואתם באתם, ועזרתם לנו, אין לי מילים. תודה רבה. אתמול שאלנו את התלמידים מי רוצה לבוא ולהצטרף כדי לעזור למשפחה ולעשות את הבית הזה שיותר נעים לגור בו. התלמידים מאוד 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 התלהבו, הם ממש ענו בשמחה, אני רוצה לעזור ואני רוצה, הם הגיעו לכאן הבוקר, הם ממש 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 שמחו ובאו במרץ, וכמו שאתם רואים, יש כאן את התלמידים שהם עושים את זה גם בשמחה, גם באהבה, וגם כיף להם, זה קצת שונה מללמוד בבית הספר. אנחנו 6 אחים, 4 אחיות מתוכם. אני הכי גדול. כשאני הייתי בגיל 11, אז ההורים שלי אבל הם התגרשו. אבל מפה לשם, אז המצב נהיה בבית, אני רע, נהיה גרוע. אני בגיל 12 אני יצאתי לעבוד כי לא היה ברירה. אז כשאני ראיתי אבל לצבא, אז גם המצב קצת הידרדר, הצבא הוא לא כל כך חזק. ועכשיו אתם הגעתם על האנשים טובים, באמת, תודה מקרב לב, אין מילים פשוט. תודה רבה. אני תהילה, אני מחנכת של התלמידים שנמצאים פה והרכזת שכבה. אני רוצה להודות לפרויקט יוסף שנתנו לתלמידים הזדמנות לבוא ולתרום, כי יותר מאשר שהתלמידים נותנים, זה נותן להם המון. זה מראה להם שהם יכולים לתת למען הקהילה ולתרום, וזה מעלה להם את המוטיבציה ואת הערך העצמי שלהם. אז תודה רבה לפרויקט יוסף. אנחנו רוצים, אם יש לכם עוד פרויקטים, תגידו לנו, ואנחנו ניתן את זה לתלמידים אחרים, כי רבו בבית ספר מי יצא. כל תלמיד רצה לבוא ולתרום. תודה רבה.